הזמן שלה עכשיו, הילד, תני לאנטונינה להיות לבד, תודה. אנטונינה, תרימי למעלה את השלט, שנראה את המדליה. וואו. מספר 2 עם מספר 1. האישה הראשונה שלנו, נומרו אונו, פעם חמישית, אנטונינה רזניקוב, בואי לה אנטונינה, בואי. חברים יקרים, אין לי מילים להגיד לכם מה האישה הזאת עושה ומסוגלת לעשות כל שנה. אתמול ישבנו יחד במסיבת עיתונאים ואמרת כמה מילים, ואני רוצה שתגידי לנו עכשיו, טוניה, איך היה לך, איך עבר לך המרוץ הקשה הזה במזג אוויר המטורף הזה? גיהנום. באמת, לא יודעת איך לא ויתרתי. לא ויתרתי בגללכם. תקשיבי, יש פה אנשים שבוכים בצד. את מרגשת אותנו כל שנה, היא בכזאת צניעות, היא כל כך צנועה והיא כזאת ספורטאית גדולה. ואתמול במסיבת עיתונאים אמרת, אני כל שנה וכל פעם רוצה ללמוד יותר מהמאמן שלי, אני לומדת דברים חדשים מפעם לפעם. אז מה למדת, מה למדת הפעם, אנטונינה? הפעם למדתי? וואי, תראית לנו קשה לבלי מה למדת? זה היה הרוח, זה היה העליות. איזה עליות, רוח. אני כל שנה מתאמנת על המסלול הזה, אף פעם לא היה מזו כדור כזה. חשבתי שנגמר, זהו, התחממות גלובלי לא יהיה. הזמנה מיוחדת להיום, מזג אוויר, אחרי יחד קשה. באמת, האמת שידעת. אבל אמרנו שאנחנו רוצים שיהיה קשה, כי כשקשה לאנטונינה, אז לאחרים זה יותר קשה. אמרנו, את רוצה לנצח, אז מה זה משנה? אנטונינה, אז החלק הכי קשה, אני מבין, היה האופניים, הרוח. יותר מאשר הריצה? כן, הריצה הייתי די רגועה, אני צריכה לראות בסיבוב שני איפה אני נמצאת יחסית למחרה שלי, וראיתי שהיא לא פתחת, היא לא סוגלת עליי, אז רץ לי באותו קצב רגוע, רק סבלתי. סבלתי, עוד צעד, עוד צעד, עוד קילומטר, עוד נקודת זונה, והנה, אני אתן. כל הכבוד. אנטונינה, אנטוניה. אנחנו יודעים, רק אם את רוצה, אני לא יודע אם את רוצה לדבר על זה, אבל את מתמודדת עם איזה דבר שקשור במשפחה אולי לאוטיזם. אם יש משהו שאת רוצה להגיד על זה, אני בטוח שהקהל גם רוצה לשמוע, כי זה דבר מיוחד בפני עצמו. באמת שזה דבר מאוד מיוחד. אני חושבת שהאוטיסטים אנשים מאוד מיוחדים. אני רוצה לראות לכם את ליזה, בת שלי, היא עומדת שם בפינה. בדיוק איפה שאני רוצה לעמוד עכשיו. בואי ליזה, בואי מאמי, בואי ליזה. טוב, היא לא רוצה, זה בסדר, לא להכריח אותה, לא להכריח אותה. טוניה... מקסים, בואו, מקסים, בואו. ביי. ואני רוצה להגיד שהמחצית האלה בבית ספר, שני ילדים שלי, ליזה ומקסים, הם מצטיינים, קיבלו הצטיינות. כל הכבוד מקסים, כל הכבוד לאנטונינה רזניקוב, גבירותיי ורבותיי, אלופת ישראל 2023.